עבודה בתונח, האמת שמאחורי בובספוג, מגישים דינה רונסקי, המוגבלת, פלג צור, נרי לוי, תמר פרחודניק, ורותם יערי. פלילי. אין אוכל, אנחנו בבצורת, מה נעשה? צודק, צריך לרדת למצרים ושם נוכל לאכול אוכל. אוכל! וירד אברהם למצרים בדרך לא ממש מקצועית. ויקח עמו את שרי ואת לוט ואת כל אשר לו. וילך אברהם אל פרעה כדי להציע לו את הרעיון הקטן שלו. לה לה לי לה לה לו לה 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 לי לה לה לו לה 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 לי, לה לו, לה לה לי, לה לו, לה לי. מה אתה עושה כאן? שלום פרעה, תקשיב, אחותי ממש יפה, ואולי תרצה שאני אסדר לך משהו איתה? היא באמת יפה? כן. ואתה תביא אותה לכאן? כן. ומה אתה רוצה בעדה? כסף. זו לא תהיה בעיה. עכשיו, לך תביא אותה. אין בעיה. היי, שרי, תקשיבי. אם פרעה ירצה אותך לאישה, תסכימי. כך אוכל להרוויח קצת ירוקים. זו לא תהיה בעיה, נכון? מה, אתה משוגע? אותי בשביל ירוקים? כדאי להיזהר. היא חושבת שהיא תוכל להשיג אותנו. רגע. בבקשה, שרי, בבקשה. בבקשה. מרוצה עכשיו? ויעניש אדוני את פרעה. אאו, משהו חשוד בשרי ואברהם האלה. אשתך ולא אמרת לי? קח את הכסף ועוף לי מהעיניים. טוב, כנראה הגיע הזמן לברוח. ביי. אני עשיר. Want to learn how to tie your shoe? It's a very easy thing to do. Just sit on down and I'll give you the scoop. What's that? It's called the loop-de-loop. You gotta take a lace in each hand. You go over and under again. You make a loop-de-loop and pull, and your shoes are looking cool. Que sera, sera. Whatever will be, will be. The future is not for us to see. Que sera, sera.